שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, איזה כיף, אתם יכולים להיות רגועים, אנחנו עד 10 איתכם, מ-9 עד 10, זה הקונספט, זו התוכנית, אתם יכולים לשבת, רווח לכוסה, לכוסה, לספה, איפה אתם רוצים, לאכול משהו, לשתות משהו, רבותיי, תרשו לי להציג בפניכם את האנשים שהתקבצו, ואומר, בא כתפות הארץ, הראשון שבהם הגיע מעמק ישראל, מבירת העמק, כן, הוא עבר למרכז, וקבלו אותו, יותם זמרי. מה קורה? בסדר, בסדר, קצת נרגע. כן, קצת נרגש. צהל הודיע שהוא מצא את האשם בפרשה, בתקרית הנוראית על הגבול, חרך הירי. וזהו, לדעתי תוך 48 שעות מחסלים את החרך, ובא לציון גואל. יפה. ברכות לצהל. תודה, יותם שבאת. אולי תהיה תוספת חרך גם בפנסיות. חרך את הרשת. שם ישמו. אפרת שואה מילדסיימר. ערב טוב. לי מגיעה מברוק, אני מחוסנת פעם שלישי. באמת? כן, אני מהמצטיינות לגמרי, כן. איזה יופי. קצת רגיש פה העסק, אבל תחת שליטה. כבת 22? כבת 30, 30. איזה מזל שהורידו היום, נכון? ככה אין לכם מושג ועוד כמה אני. ואיך התחושה? סבב לגמרי. כן? כן, לכו, מי שלא עשה את זה, זה הזמן. יפה, יישר כוח. שאתם צעירים מדי. יישר כוח גדול. נמצא איתנו אבי גרינצייג, רבותיי. מה קורה? ברוך השם, אתה יודע, מרגיש לי שלא מדברים מספיק על חוק הגיוס. כן? לי מרגיש שטיפה הכיסא שלך נמוך. כן, מפילים אותי, נגיד את הראש השמאלני. למה אתה חרדי שרים תמיד נמוך? לא יודע, לא יודע. זה קטע להתעלל בחרדים, ביהודים. תקשיב, יום שערים לא דיברו על חרדים, אז מרגישים שצריך לעשות משהו, כאילו. בדיוק. כן. זה לא מה שהיה. החרדים שהכרנו, משהו קרה להם בחודשים האחרונים. החרדים של הקורונה, זה זן אחר. יפה. דלתא. טוב, תודה שבאת אבי, שיהיה לך בהצלחה, תהנה. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו אותה אשת הדרום, דינה דיין. מה זה הבחיות כפיים החלושות האלה? החלושות היום. זה על הגרעינים התורניים. את מרגישה תחת מתקפה. אני מרגישה בלחץ באולפן, לחץ באולפן. כן. לא, עשית הפדיחות שלך בטוויטר. עשיתי היום את המלחמות שלי בטוויטר עד הסוף. אנחנו נדבר על זה. רק התחלתי. אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על כל סעיף וסעיף, רבותיי. יום לקם ושילם. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל, מה יכול להיות? יש ממשל חדש בארצות הברית וממשלה חדשה בישראל, ואני מביא איתי מירושלים רוח חדשה של שיתוף פעולה. וזו נשענת על קשר מיוחד ארוך שנים בין שתי המדינות. אנחנו נטפל בהרבה חזיתות, בראשן החזית האיראנית, ובמיוחד קפיצת המדרגה בשנתיים שלוש האחרונות בתוכנית הגרעין האיראנית, ובמיוחד אנחנו נדבר על מה התוכניות לבלימת התוכנית הזאת. קפיצת המדרגה בשנתיים שלוש האחרונות בתוכנית האיראנית. מי היה שר הביטחון בשנתיים שלוש האחרונות? גנץ. מי היה לפניו? בנט. בנט. אז בנט היה לפני שנתיים שלוש, הבנתי, אוקיי, הבנתי, בסדר, כן. הכי מלחיץ אותי בכל הסיפור הזה שמדינאי עם אפס ניסיון ביחסים בינלאומיים נוסע לארצות הברית לנשיא שחייב כעת יחסי ציבור, זה המילים האלה שלו הרבה חזיתות. זאת אומרת, הוא הולך למכור גם את החזית האיראנית, גם את החזית הפלסטינית, הכל בשביל לקבל תמונה בבית הלבן. זה מפחיד, זה באמת מפחיד. בוא, זה אינטרס... לא, אנחנו לא יודעים שהוא הולך למכור את החזית האיראנית, למכור את החזית הפלסטינית. מה זה לא למכור? יגידו לו, אנחנו רוצים הסכם גרעין, הוא יעז להגיד לו? אתה רואה אותו מעז להתנגד? מעז להתנגד מה שאתה נושא? בסוף ראש ממשלה ישראלי לא מסרב לפגישה בבית הלבן, לא משנה מה המצב. כן, אבל דוחה, קורונה, אתה דוחה קצת, משהו. בוא נתחיל ככה, קודם כל הוא לא מביא איתו בשורה חדשה מירושלים, הוא מביא אותה מרעננה, בוא נזכור, הוא עדיין לא עבר לביתו של בירושלים. אני תמיד עולה לי פגישה אחת כשאני חושב על הדברים האלה, וזו פגישתו של בנימין נתניהו עם אובמה, הראשונה, מי שזוכר אותה. בנימין נתניהו יצא די מזועזע ממנה, אוקיי? והיה לו את ה-No One More Brick שאובמה אמר לו, וזה ההבדל בין בנימין נתניהו לנפתלי בנט. זאת אומרת, מה קורה עם פגישה מתפתחת לדבר כזה? אם ביידן מפיל על נפתלי בנט דרישה קשה, אין לנפתלי בנט, אגב הציבורי, להתעמת עם נשיא ארצות הברית, כמו שהיה לנתניהו מול אובמה. וגם לא את הניסיון. בהמשך למה שאמרת באמת על הקפיצת מדרגה האיראנית, היה לו עוד אמירה שם קצת בעייתית משהו על הרוח החדשה של השיתוף פעולה. שימו לב להצהרה שלו, במה הוא מתעסק? במה שהיה. בנט, אתה ראש הממשלה, בוא, תתעסק בהווה. תתעסק בעתיד, תפסיק כל הזמן להתעסק במה היה. לא רק זה, הייתה רוח נהדרת ארבע שנים עם טראמפ ונתניהו, הייתה רוח מדהימה, היה מצוין. רוח חדשה עם מים,
פה עם קורטז, עם אומר, עם המפלגה הדמוקרטית שהלכה עידנים שמאלה, על איזה רוח חדשה מדבר? רוח חדשה, ללא ספק, אבל אני לא מוטרדת יותר מדי, אני אגיד לכם למה, מהטעם פשוט שהוא חלש, הוא יודע שהוא חלש, ביידן יודע שהוא חלש, אני גם מציעה שפה, אבל האמריקאים מתים על זה, האמריקאים מתים על זה. לא נעיב חלילה, נורא הולכים פה על ביצים בימים האחרונים, נכון? חלילה לא להזיק לביקור הזה, אני רואה בזה הופעת חימום ללפיד ותו לא. אני לא מסכימה איתך, אני חושבת שהוא הולך, קודם כל זו ממשלת שמאל, אני אומרת לכם את זה כל הזמן, זה שמישהו... תודה, סוף סוף. בהתחלה מכרתם לנו את המאגר. לא, אני לא מכרתי. ממשלת שמאל. סגורים על זה. ויותר מזה, אני חושבת שהוא, לפי מה שאני מבינה בין השיטין, כן הולכים ללכת לאיזשהו תהליך מדיני של הסדרה, לא רק מול, לא רק מול הפלסטינאים בגדה, אלא גם מול עזה. ומי ששומע את עיסאווי פריג' מה עוד אפשר לתת להם בעזה? לא הבנתי. אני אומרת... מה לא ניתן להם? מה, ניתן את ההסדרה? לא, ניתן להם את העוטף. מה, כאילו, לאן... אני משקפת לכם את המציאות, אוקיי? כפי שהיא, בלי כחל וסרק. יפתחו להם. וזו האמת וצריכה להיאמר, ואני חושבת שהוא נוסע לשם למטרות האלה, הוא נוסע עם אג'נדה, הוא נוסע עם... לא, הוא נוסע בשביל להצטלם. הוא לא נוסע בשביל להצטלם. הוא רוצה תמונה עם הנשיא. אני חושבת, גרינצייג, הזלזול הזה בא... זה מה הוא רוצה. זה לא זלזול, זה מה שיש רוצה. אתם תעמדו מול המציאות הזאת. הוא יוכל לספר שהוא מדינאי, הוא נפגש עם נשיא ארצות הברית. ואני חושבת שההסדרה הזאת, תשימו לב למה ששמענו היום מהחמאס. אברהם, שנייה. היום שמענו מהחמאס שהם, למרות כל האיומים על הפגנות זעם וכו', הם הולכים לא לעשות הפגנות אלימות. שמעתי את הדברים האלה. רק לרצוח חיילים פה ושמעו את הראש. רגע, יום לפני שירו לחייל בראש, שמעתי אנשים יושבים באולפנים ואומרים, חמאס רוצה הסדרה, וואדיר, תפסיקו לייחס היגיון לחבורת... אתה יודע מה, הכי הרגיז אותי, יותם, הכי הרגיז אותי, היה איזה פוש של אחד הערוצים, שהיורה הסגיר את עצמו לחמאס, חמאס פתאום זה ארגון ניטרלי כזה, שמחבלים מסגירים את עצמם אליו. מה שכן, צריך להיות שמחים, כי הביקור הוא קצר 36 שעות, ואחרי שבן חוזר, אפשר לחזור להגן על חיילים. צריך להגיד את זה, אפשר לחזור להגן על חיילים. טוב, בואו נתקדם. טוב, אירוע די מדהים בסורוקה, אלפי אנשים שהגיעו לבית החולים לחזק את בראל ולהתפלל לשלומו. לא ראינו כזה דבר הרבה מאוד שנים, שבאמת מצד אחד אף שר לדעתי לא הגיע, תקנו אותי אם אני טועה, עד רגע זה אף ראש הממשלה לא הגיע ואף שר לא הגיע, כולל לא שר הביטחון שאפילו לא צייץ על זה, כולל השר לביטחון פנים שהם אגב תחת אחריותו שאפילו לא צייץ על זה, הם פשוט לא הגיעו לבית החולים. הגיעו מצהל היום הרמת המטכ"ל, הגיעו היום הרמטכ"ל ואלוף הפיקוד, והמפכ"ל הגיע ביום הראשון. ומצד שני, איך אומרים, שכבות העם, כן, ישראל השנייה אולי, זה מה שראינו. הנוסח היה מזרחי. עם ישראל ידע איפה הוא מושפז. המזרחי. כן, ואיך קוראים לו? יודעים איך קוראים לו, יודעים להתפלל עליו, זה רץ בקבוצות בוואטסאפ, חבל על הזמן. כולם הגיעו, היו שם אלפים, היינו שם. תפילות קוראות את השמיים, כולם מתפללים עליו. אחד המעמדים הכי מרגשים שראיתי, באמת, והכי ספונטניים גם, תושבי באר שבע, תושבי הסביבה, נוסח מזרח לגמרי. כמו בבתי מלון, תמיד בבתי מלון זה מזרחי, כן. נוסח מרוקאי קלאסי. מה אני אגיד, אני לא מצליחה להבין את שרי הממשלה הזאת שלא נמצאים שם. לא, זה קטע הזוי. אבל אני אגיד את זה כי אני חייבת להגיד את זה. אני בטוחה שאם היה מדובר על חייל ממוצא אחר, היינו, האבא יוסי, אני אגיד למה הלכתי שם, שמעתי אותו מספר שהוא... מה, את חושבת שזה עניין של מוצא? בפירוש. או שעניין של יחידה? זה מאוד קל. כלומר, אם זה היה נגיד טייס או איזה לוחם איזה יחידה... אם זה היה טייס או איזה לוחם איזה יחידה, מה שנקרא יחידה אשכנזית, אז הם היו שם כולם, ברור שכל הסיטואציה שם, ואני מתבאסת שהם לוקחים את זה למקום הפוליטי,
פשוט חבל. בעיניי זה לא עניין של איזו יחידה, זה עניין של צדקת הדרך. גם השיחה של נפתלי בנט עם אבא היא שיחה של בן אדם שיודע שהוא איבד את הדרך, כאילו, ואין לו מה לענות לו. נפתלי בנט שלפני שנה יודע בדיוק מה לענות לאבא ואיך לדבר איתו. הם יודעים מה הם חושבים עכשיו. ההתגייסות הזאת של הציבור היא תמיד קורית. לדעתי זה קרה בעוצמה הזאת גם בגלל זעם ציבורי באיזשהו אופן על זה שאין תגובה לנו. היום אני שומע את חילי טרופר עולה ואומר, אנחנו מגיבים על גול בלון, על כל בלון. חמוד, אתה שבני בלונים ירו פה לחייל בראש ולא הגבתם? זאת אומרת, מה אתם חושבים שאנחנו חבורת הטומטמים? למה הם לא באים לשם? הם לא באים לשם כי אין להם צדקת דרך. והם יודעים שכשמישהו יצעק להם במסדרון... אז יצעק להם, אז מה? כמה חזקים את חושבת שהם? לא באים כי לא אכפת להם. לא אכפת להם. אני ראיתי את זה פה, למה אתם בכיתי. עכשיו, כששאלתם למה זה מרוקאים, קודם כל האשכנזים עוד לא אומרים סליחות. אנחנו עוד בשבוע שלפני ראש השנה. טוב, יכולים גם סתם להתפלל. כן, אבל מתפללים. אבל גם מגיעים מתפללים. אתה יודע מה? אני חושב, הוידאו הזה, לדעתי צריך לקרוא להם ישראל הראשונה. כשמדברים על ישראל הראשונה, הם ישראל הראשונה האמיתית. אני גם מאוד מאוד התרגשתי מהתמונות האלה, זה עם ישראל במיטבו, ולי מה שעלה בראש זה הקונטרסט בין באמת האנושיות, מינימום של אנושיות שהם גילו, לבין האטימות על גבול, אני לא יודעת, איזשהו ערלות לב, איזשהו אידיוטיות אפילו של ראש הממשלה. זה לא שהוא טעה, בפרטים ניחה, זה יכול לקרות לכולם. אבל לנדם, אב, באמת, שהבן שלו נמצא במצב הכי קשה שיש, תגלה מינימום של רגישיות, תראו איך הם התנהגו ואיך הוא התנהג, הקונטרסט צועק. אגב, היום יצא גם השיחה עם נתניהו ששומעים שהוא מאוד מאוד אמפתי לאבא ומדבר. גלית הגדירה את מצוין, גלית דיסטל כתבה על זה סטטוס, שמה שאכפת לה זה לא השכחה פרו של פרו. נכון, קורה לכולם. שבינתיים פתר סודוקו או משהו, או הציל איזה טוקי, הוא היה עסוק במשהו בינתיים. הוא לא היה שם. לא, אבל זה לא עניין של השיחה. אתה ראש הממשלה, תיקח את עצמך, תרד לבאר שבע, תגיע לסורוקה, תיכנס פנימה, אז יצקו עליך בכניסה, יזרקו עליך עגבניות, לא יודעת מה יעשו לך. אין לו יותר. תתמודד עם זה. אגב, אני רק מזכיר לכם... נכון, עדיין לא שמעתי אותו מדבר על החייל, בטח לא כותב החייל, בן אדם שלקח לו 4.5 שניות לברך את אורי מיכאלי שליין על לידתו בפונדקאות, עדיין לא באירוע. ואני מזכיר לכם שהשר אוחנה, כשנהרג... איך קראו לו? סנדק? המשפחה, סנדק, אוביה סנדק. אוביה סנדק, זכרו לברכה, שהוא נהרג, וכל נוער הגבוהות התפוצץ והשתולל, והוא בא לבתיים, הוא בא למשפחה, צרחו עליו שם, האשים אותו, הוא ישב מולם שעות, ודיבר איתם, והסביר להם את הדבר הזה. טוב. אז למעשה מבצע החיסונים מתרחב מגילאי ה-30 ומעלה, והרשה לי להגיד שדאגה גדולה מאוד נרשמת הבוקר בקרב בכירי מערכת הבריאות ממספרים נמוכים של התחסנויות. נכון שבאמת הרבה קופות חולים דואגות להוציא הודעות שאומרות שמספרי המתחסנים בגזרתן הם גבוהים, אבל אם אנחנו מסתכלים על חתך אוכלוסייה רחב, רק 1,600,000 אזרחי ישראל עד כה קיבלו את מנת החיסון השלישית. טוב, אנחנו לא בסגר עדיין, יש 10,000 מאומתים ביום, זה משהו, איך אמר בנט, זה לא דמוקרטי, צריך יותר. אבל אנחנו, המשק מתחיל להראות אותות של מצוקה, גם בעולם התרבות, גם סוחרים, בכל מיני אטרקציות, הופעות, כל מיני דברים כאלה, וטל שבעתם השמיים, כמו שאומרים, ויש פה ריזיקה שהולכים לפתוח את שנת הלימודים גם, ובסך הכל מותר להתקהל, אין הגבלות, מותר במאות אנשים להתקהל. שיהיה בהצלחה. אני חולקת אליך, זה לא שאנחנו לא בסגר. אנחנו כבר בסגר, אף אחד לא מעיז לומר שקוראים לזה סגר, אנחנו בסגר. לא תתקבל על החלטה רשמית על סגר, כי בנט תפס על עץ מאוד גבוה שאין לו את האומץ לרדת ממנו, אבל יהיה וכבר יש סגר, תפקטו, ומה הכוונה? כל יציאה מהבית כרוכה באין סוף מגבלות, אנשים מעדיפים לא לצאת פעם אחת. פעם שנייה, עם הבדיקות לקראת פתיחת מערכת שנת הלימודים, אנחנו מדברים על מעל 1.5 מיליון בדיקות, תעשו את המכפלות, 6% מאומתים, אנחנו מבינים לבד מה התוצאה של הדברים, והכל כדי לא לתת תמיכה וסיוע לעצמאים ובעלי עסקים. בעיניי זה המשך ישיר של כל העונה שהייתה פה מראשית הממשלה הזו לאורך כל דרכה. סוף סוף אני רואה שיש ערוץ שמזכיר כמה נפטרים מתו. זה מספר סודי, הפסיקו להגיד. אבל אני חייבת להתחבר למה שאתה אומר. זה כבר יותר גדול, אגב מספר לא מותקן. שנייה, הסיפור הזה שליברמן אומר, אנחנו לא נזרוק כסף ממסוקים, כביכול בניגוד למה שהיה בממשלה הקודמת, שאי אפשר לקחת את זה לממשלה הקודמת. הממשלה הקודמת נתנה פה רשת ביטחון חברתית, כלכלית מדהימה. כל אחד יודע את זה במדינה הזאת מהכיס שלו. וכאן ליברמן אומר לנו כבר עכשיו, אנחנו לא נזרוק כסף ממסוקים. זאת אומרת, לכו תחפשו את החברים שלכם.
שלהם, וזה אומר שליברמן מפקיר את תושבי מדינת ישראל, את אלה שלא הולכים לעבוד, את אלה שפרנסתם נפגעת, שאין להם מושג מאיפה הם הולכים לקבל את הכסף בשבוע הבא, בחודש הבא, אנחנו לבד, מופקרים לחלוטין. זה מצחיק אותי, אתם יודעים, הכסף ממסוקים, אני נזכר מה קרה פה כשביום הראשון של המענקים קרסה המערכת, אתה זוכר? כשהממשלה התחילה לחלק את המענקים, היו יומיים שכולם נכנסו וקרסה המערכת, והמדינה שצפה, שצפה על איך לא התכוננתם, ואנשים בלי כסף ורעבים. עכשיו זורקים את כולם, אתה רואה פתאום את כל האביב גפנים, יוצאים, מבינים כמה התחשבות הייתה בהם בפעם הקודמת, כל החכמים הגדולים מהבימה. כל אלה שהצביעו לשינוי. אני אישית הלכתי בסוף השבוע ליד איזה קיר טיפוס, רציתי לקחת הילדים שלי בחוץ. בא לי הבן אדם, אומר לי, אין בעיה, רק בדיקות לילדים. אמרתי לו, אין לי, והלכתי, הוא הפסיד 300 שקל. באותו רגע, תחשוב כמה אנשים כמוני עוברים, והוא מפסיד את ה-300 שקל ומפסיד את ה-300 שקל, ואני רק אגיד עוד משהו אחד, סליחה, הבדיקות הסרולוגיות זה מחדל שלא יאמן. תקשיב, אנשים יושבים שם שעתיים במקום סגור. נדבקים. אני מתלבט אם להדביק את הילדים שלי בבדיקות הסרולוגיות או סתם בקניון. אגב, גם הם מצאו שבכלל אין מה לעשות את הבדיקות, כי הילדים לא נדבקו. אבל הם נדבקו, הם נדבקים שם. אני אגיד לך, קודם כל אני מתפלא על בנט שפספס הזדמנות להצטלם עם החולה המיליון, כי הגענו נקודת ציון דרך שאסור לפספס. אבל מדברים על החינוך, על לפתוח את מערכת החינוך, שזה כל כך מטומטם. קחו את המודל החרדי, הרי יש לכם דוגמה חיה. החרדים חזרו ללימודים באלף אלול. מה התוצאות? היינו 5% מהנדבקים בגל ההדבקה הרביעי. החרדים היו 5% מהנדבקים. נכון להיום הם 20%. זאת אומרת, מערכת החינוך הכפילה פי 4 את מספר המומתים החרדים. אז מה הקטע לרוץ עכשיו לפתוח את החינוך ב-1 בספטמבר? אז שאשא ביטון רוצה, אז מה? שאשא ביטון רוצה, היא צריכה את הניצחון הקטן שלה, ובמהות הם רוצים לשדר עסקים כרגיל. עסקים לא כרגיל. הכל לא טוב. אין מה לייפות את המציאות המכוערת. אני חושבת שזו טעות שאנחנו נבכה עליה. אין בה שום היגיון חוץ משיקולים פוליטיים. ועוד משהו אחד שאני חייב להגיד, הם יוצרים פה שני מעמדות של הורים, אוקיי? כי אני יודע שאני שולח את הילדים שלי להידבק. זאת אומרת, אין לי ספק, אבל מה לעשות? בשביל להכין אותם, אני צריך לצאת לעבוד. הם יוצרים פה שני מעמדות, אלה שיכולים לא לשלוח את הילדים שלהם בתחילת השנה עד החגים ללימודים. ואנשים שאין להם ברירה, והם חייבים לשלוח את הילדים שלהם. טוב, עוד לא דיברנו בכלל על איזה 30,000 מורים שהחליטו שהם לא מתחסנים. אז היה, אנחנו רואים בהזיה. תשמע, שרת חינוך כזאת. בסדר. בואו, נתקדם. מציאץ. ענת סרגוסטי, שר הבריאות ניצן הורוביץ, מתראיין ממש מצוין. מתמודד עם כל שאלה, מסביר, שולט בחומר, מוביל, אבל גם מודה שלא יודע הכל, נמנע מאמירות נחרצות שייתכן ויראו משונות בהמשך, אינטליגנטי. על זה אמר חברי הטוב נועם פתחי, מדהים איך אנשים יודעים לכתוב ציוצים עם הלשון. זה עיתונות נושכת, באמת, אתה נשיכה. לא, רגע, רוצה, רגע, בלי צחוק. מה זה מתראיין מצוין? מה זה מעניין אותי? מה זה מעניין אותי ששר הבריאות שמנהל באמת את אחת המגפות הקשות תולדות האנושות במאה ה-21 לפחות, או מאה ה-20, מתראיין מצוין. לא רלוונטי, לא רלוונטי. דבר נוסף, שולט בחומר. זה לא היה אצלך שהוא התחיל לגמגם, נכון? תבינו, זה כאילו שר ביטחון לא ידע איפה האויב נמצא. החלק הראשון לא נכון, החלק השני לא זה שום דבר. עם הלשון, איך אמרת? לגמרי נכון. אני חייבת, כאילו, אני מבינה לגמרי את מה שאתם אומרים על הציוץ, שופרות וכו', יש את זה מכל הכיוונים. זה בא עם סאונד, יש לי קוק יפה. אבל אני רוצה להגיד משהו על הורוביץ שפתח השבוע באמת מבצע בעיניי מדהים, כי איפה שלא מתחסנים זה הולך בקורלציה עם מקומות מוחלשים, ערבים, חרדים ויישובים נמוכים סוציו-אקונומית, והוא מגיע אליהם והוא מביא ומנגיש את החיסונים, והוא גם יעלה שם את אחוז המתחסנים, ואני חושבת שזה דבר שצריך להגיד לזכותו. אני חושב שבסוף מה שאפשר להגיד זה שהוא לא ליצמן, כלומר זה לא משנה מה אתה אומר, שאלה את מי אתה מייצג, באיזה מחנה אתה נמצא. הוא לא ליצמן והוא לא אדלשטיין, שאתה יודע, זה בכל זאת, זה גרוע. כן, הוא ליכוד. אני חושב שאנחנו צריכים לקחת מזה מסר, יש לנו מה ללמוד, תשמע. אני בימין הרגשתי, הייתי מתבייש להיות ברזה, אבל צריך להתקדם. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות קצרה ונחזור אחר כך. סבבוש, סבבוש. חזרנו, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. רבותיי, נא לסגור את הטוויטר, תודה רבה, בואו נראה מי צייץ. מי צייץ?
מיצי את אברהם בלוך שלנו, התנועה לאיכות השלטון עתרה לבגץ בדרישה לחקור את הטענה לגריסת מסמכים בלשכת ראש הממשלה. טרם שבנט החליף את נתניהו. הנה המגרסה, אתה כל הזמן שואל איפה זה. מה עם גריסת המסמכים? מה עם גריסת המסמכים? פרשת הג'קוזי, שפתחתם איתה את המהדורות, נגמרה. אז עכשיו יש לנו את גריסת... טוב שיש לנו את אליעד שרגא, אביעד או אליעד? אליעד. אליעד שרגא, שהוא דואג לנו לגריסת המסמכים, לפרשה החמורה. מה הם גרסו שם? זהו, שאתה התגעגעת לגריסת המסמכים, אני התגעגעתי את השלטון. זה נראה שמאז שהתחלף השלטון הסתיים, אני צריך לדאוג לאיכות השלטון. סוף סוף התעוררו, אז במי מטפלים בביבי? בקודם. לא, בכל הכבוד להם, באמת, רק לראות, להתקנא ולהעריץ. מה קורה איתנו? באמת, אנחנו צריכים אליעד שרגא כזה. בדיקת צואה, הם לא רוצים משהו לאורך... חכה חודש, 12 שנה לבדוק כל... אני מאשימה את ינון מגל בבגץ הזה. זה בגץ על שם... לא, היום גם אורי מסגב... הוא היחיד שצועק את זה, אז הם אמרו, טוב, נו, ינון כל הזמן צועק את זה. אורי מסגב היום העלה תמונה של החדר כושר במלון שביבי נמצא בו. בהוואי. כאילו, אורי, בוא, תהיה סתם מכחיש קורונה. בשביל מה כל ה... כאילו... מה שאהבתי, 12 שנה הם צעקו, יאללה, שיפרוש, שייסע, שיטייל בעולם, שיהנה. עכשיו הוא נוסע קצת לטייל בעולם. איך הוא נהנה? אגב, מסגב לא זה שסופר חרדים בנתב"ג, וזה, הוא סיק? נעלמו לגבי. חכה, באומן, תכף ייסו לאומן, הוא יתחיל לספור. לא ייסו לאומן, סמוך עליך. ייסו, ייסו. ייסו, ייסו, כבר נוסעים. ייסו, יש לנו זה. בסדר. טוב, רבותיי, בואו נתקדם. אני אזכיר לכם, אשף היה ארגון טרור, ערפאת היה רב מרתחים, ומביבי, ברק ורבין, כולם ישבו איתו והגיעו איתו להסכם. מה אני צריך מתווכים מול חמאס? צריך לדבר עם חמאס ישירות, ולא דרך מתווכים, ולא מתחת לשולחן. זה השלב שאנחנו עוזרים עוז ואומרים באומץ, תודה בנט. עכשיו, תראו, איסאווי בסדר, הוא ערבי, הוא בתוך הממשלה, הוא במרץ, אז הוא אומר לדבר עם חמאס, אבל... מה שמדהים, אבל, שהוא נותן את הדוגמה של ערפאת כאיזושהי דוגמה טובה למשהו שקרה. כאילו אנחנו לא היינו פה בתקופה שביבי, ברק, כולם ישבו עם ערפאת, אוקיי? הציעו, בעיקר אולמרט וברק, הציעו לו, מה שנקרא, שנחזור בחזרה לאירופה, סוג של... עם הזה, ועדיין הוא גלגל אותנו מכל המדרגות ופיצץ פה קרוב את סברו, אוקיי? אז איסאווי פריז מביא לנו את זה כדוגמה לזה שאפשר לשבת גם עם חמאס, לא תודה, איסאווי. אולמר צייר לו את המשרפות על המפית. אני לא מבין למה הוא הולך רחוק עד ערפאת וזה, כאילו, יכול להיות קרוב, אבל יש לך לקחת את המודל האפגני, תראה איזה יופי, הם דיברו עם האמריקאים, וזה הסתיים כל כך בחיבוקים ונשיקות. צחוק, צחוק, הם רואים את האמריקאים שם בורחים מאפגניסטן, הם מקבלים הרבה הרבה מאוד כוח. נכון, באמת, בלי צחוק, עכשיו רגע של רצינות. קודם כל, אני חושבת שהימים האחרונים הוכיחו לנו לגמרי, באמת, האירוע הדרמטי שם הוכיח לנו בצורה, אם היה למישהו איזשהו ספק שאין באמת עם מי לדבר שם. עכשיו, עוד מילה על ההרתעה שחשוב לומר אותה, תבינו, שינוי הממשל פה יצר מציאות חדשה. עם זה אני מסכימה איתו, שיש פה שינוי ממשל שיצר מציאות חדשה בכל מה שנוגע להרתעה. לא מדובר פה על שימור של הרתעה, מדובר על יצירה מחדש של הרתעה. ועצם העובדה שלא הגיבו היא חמורה שבעתיים בנסיבות האלה של שינוי הממשלה, ובאמת, זה מדרון חלקלק שאני מאוד מוטרדת ממנו. עזה זה עזה, כן? זה לא השתנה, ואני מזכירה לכם המציאות אבל השתנתה. עזה לא השתנתה, המציאות השתנתה, ולכן מחייבת תגובה הרבה יותר חזקה. המציאות העזתית לא השתנתה, אינטרס של... עוד פעם, המציאות על הגדר... המציאות העזתית השתנתה ב-2006, כשלקחנו 10,000 יהודים מבתיהם הנעים בגוש קטיף, וגירשנו להם את הצורה. אני אגיד לך מה חסר בעזה. שמה השתנתה המציאות העזתית, אוקיי? מה הבעיה? שמבחינתכם המציאות העזתית צריכה לפתח שם סוג של סינגפור שאנחנו צריכים לבנות ולאפשר, אוקיי? תוכנית סינגפור. ועד שהמציאות העזתית לא תגיע לרמה הזאת, כל דבר שקורה להם באשמתנו. אני קצת אבלבל אותך, בסדר? אולי בגרעינים התורניים אני אנטישמית, אבל באופן מאוד ברור, בהיבט הצבאי, ובטח בהיבט הצבאי הדרומי, אני, וגם מול השטחים, אני חד משמעית מה שנקרא שמאל ציוני, אלגו, אפילו ימין. בהיבט המוסרי, דינה, בהיבט המוסרי. אז אני מנסה להגיד לך משהו, ואל תלביש עליי את האמירות שלהם. אני אומרת שהמציאות בעזה לא השתנתה. האינטרס של החמאס לזרוק טילים, להרוס את חיי היומיום לעוטף, אותו דבר, אין שום שינוי. אני מסכימה איתך, אפרת, ותן לי לסיים את מה שאני מנסה להגיד, שיש פה באמת היבט של אי הרתעה מסוכן. הבן שלי משרת על הגדר. אני יודעת מה הולך שם. יש מורכבות מאוד גדולה כשאתה מאפשר את הזליגות האלה,
ויש מורכבות עוד יותר גדולה כשאתה לא מגיב. אני אלביש את האמירות שלך. אולי צריך לפתוח שם גרעין תורני, וזה מה ש... כן, בתוך עזה. לא, שם הרי... איזה הצדקה שם לטרור? אני אגיד לך עוד משהו שלא מדברים עליו מספיק. בנימין נתניהו היה 12 שנה ראש ממשלה, לא היה קיץ אחד, גם בחורף שלא שמעתי, שבגלל שיקולים פוליטיים, בנימין נתניהו הולך לפתוח במבצע. אתם זוכרים את זה? זה היה מגיע כל קיץ, הולך להיות בלבנון, הולך להיות בלבנון. בינתיים האיש הכי זהיר, אפילו זהיר מדי 12 שנה. נפתלי בנט, אני לא שומע אף אחד מדבר על זה שלא מגיבים בגלל תקציב. לא עושים... שיקולים פוליטיים. שיקולים פוליטיים. כי אסור לעצבן את רינה זועבי, ואסור לעצבן את עיסאווי פריג', ואסור לעצבן את יאיר גולן, ואסור לעצבן את האנשים האלה. וכן, חייל חטף כדור בראש, כי המנגינה שירדה מלמעלה היא, חבר'ה החלה, יש לנו תקציב וביידן. טוב, נתקדם. ממשלה נבחנת במעשים, לא בדיבורים. נכון להיום אין בנייה, אין תשתיות, אין התפתחות ויש הרס. ואנחנו קוראים לך בצדך לארצות הברית. תזכור מאין באת, תגיד לאמריקאים שאתה מתכוון לבנות ותעשה. טוב, מישהו צייץ היום שהוא מאוד מקווה שבנט באופן עקרוני לא שכח את השם. כן, אפרופו שהוא שכח את השם. מה שיפה את זה. אבל האנשים האלה שאומרים תזכור מאיפה באת, הוא כבר לא שם. בנט כבר לא שם. החזון של לראות אותו חוזר מוושינגטון, כן, לצורך העניין, משאיר מבט למצלמה ואומר שצריך לעשות ויתורים כואבים, כן, ומי כמוני יודע כמה זה כואב, זה לא משהו שאנחנו לא יכולים לעלות על דעתנו, על בן אדם שכל מה שהוא אומר, לא, זה פשוט, עד שהם לא יעשו חוק שאסור להשתמש בארכיון, זה פשוט מה שקורה פה, זה טבח ברשתות מה שקורה, גם עם בנט, גם עם יאיר, גם כאילו, כל מה שהם אמרו, אז הם עושים הפוך. אז את זה לא. אתה יודע מה תהיה הכותרת הכי טובה? שאנחנו נמצא ציטוט שעולה בקנה אחד עם מה שהוא אומר היום. זה יהיה ממש יפתח את המהדורות. זה יגיע למצב שהוא סותר סתם מילים של עצמו מהעבר. לא, הוא התחיל לעשות דווקא. הוא התחיל לעשות דווקא. יש לו... מה הוא אמר, הוא אומר. בדיוק. אגב, גם מאין באת לגמרי מסכימה איתך, הוא לגמרי שכח לגמרי. אני מקווה שהוא זוכר שביום מן הימים בפני מי הוא עתיד לתת חשבון, והוא יצטרך לתת פה חשבון יבוא היום הזה. טוב, לידרה. למה בלי דרמות? היא צודקת ב-100%. היא צודקת ב-100%. 100% היא צודקת. הוא ייתן דין וחשבון על זה. תזכרי. ואנחנו ראינו מה הקדוש ברוך הוא עשה עם כל אלה ש... כל מי שהלך בדרך הזאת. אל תגיד את זה באחר. אתה לא יודע את החשבון. לא יודע, אני יודע שאתה מרסת חיים של יהודים. אבל אפרת, זה בדיוק כמו שאמרתי קודם. הוא הולך לחזור, הולך להיות מתווה, הולך להיות עוד פעם כל השיח של מסע ומתן. כל הדבר הזה הולך לחזור. עוד לא קולטים את זה. את חיה קצת בסרט במובן הזה, כן, אני אגיד לך. הוא יכול לחזור עם 1,000 דברים כאלה. לשמחתי, אוקיי, הוא לא גרוע כמו אריק שרון. כי לאריק שרון היה דבר אחד שאין לבלי, וזה מנהיגות, ויכולת לסחוף אחריו ציבור. זה מה שכבר מרגיע אותי. אריק שרון באמת היה עשה עבירה חמורה, אבל הוא יכל לסחוף את העם אחרי. אתה צריך רגע, לא, לא, אבל אם בנט ילך לוויתורים, כל השמאל איתו הולך איתו במאה. עוד הבדל. קודם כל, לשרון היה גם תיק פלילי, לבנט עדיין אין, אז גם יכול להיות שזה הבדל משמעותי. ואפרופו הנושא של הזה, קורס לי הפלאפון מהעומס של הסרטונים, שיעצור קצת איזה חודש-חודשיים, בלי להגיד דברים הפוכים, כי זה כבר... שלא יגיד כלום, כל מה שהוא אומר יוצא הפוך. חברים על הסטולאגים שלנו. הוא פשוט צריך לשתוק. אם הוא לא יגיד כלום, אתה תמצא סרטון שלו מהעבר, אומר, אני בחיים לא יגיד... מילה על מועצת יש"ע, מילה על מועצת יש"ע. זה באמת, התמימות שלהם, שבאמת יש פה עוד מישהו שאכפת לו מהם, זה לפעמים מביך, זה גם רחמים קצת עליהם, אבל אתה מסתכל על המחליף שלו בתפקיד הזה, במנכ"ל מועצת יש"ע, ואתה אומר, לא סחורה הרבה יותר טובה ממה שהיה שם פעם. אתה קורא לזה תמימות, אבל אני דווקא כן מתחילה לראות איזשהו תהליך של התפכחות. אל תשכחו, יש שם אנשים שהכשירו את הממשלה הזו, יש אנשים שהכשירו את מתווה איתמר, שהיה מבחן ראשוני, תקדים מסוכן, אביתר, סליחה, כנראה לא סתם, תקדים מסוכן. אני כן רואה פה ניצנים של התפכחות, זה יהיה תהליך ארוך וקשה, כי לבוא ולהודות שהם טעו, זה לא דבר. טוב, אז אפרופו שיחתנו, קבלו את הדבר הבא. יש. נאלצו בשבועות האחרונים לעזוב את הכל, לבוא לכנסת כדי לקושש כמה שקלים מממשלת ישראל. זה באמת לא הרבה כסף, וממשלת ישראל שולחת אותם לגייס תרומות בחול כדי להמשיך את המאבק על הקורונה. אני לא מכיר דבר כזה. לא יכול להיות הדבר הזה. אני מפה
קורא לראש ממשלת ישראל, לשר האוצר, תעזבו הכל, תפסיקו את מסיבות העיתונאים, תגיעו עכשיו לשבעת בתי החולים האלה, תנו להם את הכסף להמשיך להילחם על חיי אזרחי מדינת ישראל. מה אפשר להגיד? לצטט את בנט. מה אפשר להגיד? אני אגיד לך מה אפשר להגיד. רגע, אבל צריך להכניס את זה לקונטקסט. מדד יכולת הספיקה, אני חושבת שזה המדד הכי אינפנטילי שנראה פה אי פעם. תבינו, אין פה שום לוגיקה. אתה חייב להשאיר לך טווח ביטחון. המדד הבא אחריו זה מדד הספיקה של בתי הקברות. לא מצליחה להבין אותו, לא, באמת, נשגב מבינתי. אתה חייב להשאיר לך טווח ביטחון כדי לקבל החלטות, לשים ברקסים, לשנות תוך כדי תנועה, וזה לא היה שם. ועוד משהו על מדיניות ההכלה שאני חייבת לומר, אתה דיברת על מנהיגות שאין לו. מה שהיה הכי קשה לי במדיניות ההכלה, זו מנהיגות, אני רוצה מהמנהיגים שלי שיזרעו תקווה, שישדרו כוח, שישדרו עוצמה. לא אנחנו מכילים את המתים. אפילו נתניהו, באמת, ברגעים הכי קשים שלו, גם שחרם הייתה מונחת על צבא ובבה, הייתה מונחת גם ברמה האישית וגם ברמה פוליטית, תמיד אתה ראית את הזיק של התקווה. אין מנהיגות, אפס מנהיגות. תקווה זה מילה שמפחידה אותי. מילה שמפחידה, אבל תקווה זה מילה של מחנה שניסה למכור לנו במשך שנים שכל שינוי הוא שינוי לטובה וכל התקדמות. התקווה זה ההינון שלך. יופי, בואי נתפס לסמנטיקה. המילה תקווה היא שטויות. היא שטויות והיא גיבוב של מחנה שמכר לנו תקווה במשך שנים והבטיח לנו אותה בכל מקום. אני לא רוצה שימכרו לי תקווה, אני רוצה שימכרו לי מציאות כמו שצריך. לשמחתי ולצערי, החרדים בינתיים מצילים את בנט, כי הסיפור, הסיבה שלא גדל מספר האשפוזים בצורה דרסטית זה הרבה בגלל האשפוזים הביתיים. גם יצרה, גם הארגון ההוא, אפילו פרח לשמו חסדי משהו שצמח בינתיים למעצמה ענקית, הם מחזיקים מאות מאושפזים בבית. וזה הציבור היחיד שיכול להרשות את זה לעצמו. כן, ומחזיקים אז מאושפזים חילונים גם במעשות. הם פשוט בנויים לזה מבחינת תשתית של ארגוני חסד, וזה מה שמציל כרגע את בתי החולים, כי אם שליש או רבע מאותם חבר'ה שכעת מאושפזים בבית היו בבתי החולים, כבר היינו אחרי הקריסה. חד משמעית הדבר הזה, אני גם חושבת שהדילי פה הוא של שבועיים. זאת אומרת, מה שאנחנו נראה עוד שבועיים זה מה שאנחנו עושים היום, ופה אני לא מצליחה להבין את הרוגע הזה, אני לא מצליחה להבין את חוסר התייחסות. כאילו נראה שאנחנו כן מצליחים לבלום את ה... כל יום אומרים את זה, ינון. ברגע שיש 10,200 יהיו חולים קשים. בדיוק. זה חד משמעי, זה לא משנה מה הרי הורים. ואז אתה בעצם, את הדבר הזה אנחנו נראה עוד שבועיים, כשמדברים בעוד שבועיים על 17,000. זאת אומרת, אין פה איך להסתכל על זה אחרת. אני בדקתי את הדשבורד של משרד הבריאות, ואני מצאתי, רגע, נתון שיעניין אותך מאוד. אני מצאתי שממוצע הנפטרים היומי בחודש האחרון גבוה מהממוצע מאז פרוץ המגפה. נורא קשה למצוא את המספרים, אבל אני יודעת, אתה חופר את החומות. לא רואים את המספרים. המצב הוא קשה, והכל, למה? בגלל חוסר קבלת החלטות. ואני אומרת שהתקשורת משדרת רוגע שזה פשוט לא ייאמן. אופטימיות. זו אותה התקשורת ההיסטרית, אני מזכירה לכם. התקשורת שלנו? היסטרית. כן, התקשורת שלנו. לא, התקשורת שלנו. זו התקשורת שלנו. אוטובוס מלא באמת עד אפס מקום, כבר אנשים עמדו לפניי. כן. זאת אומרת, אני נדחקתי עד הרגע שבו כבר לא היה לי לאן להגיע. כן. אני עמדתי כשמכל צדדיי אני מוקפת בגברים. אני הייתי היחידה, האישה היחידה, על האוטובוס באותו רגע. אחר כך כבר עלתה עוד אישה בתחנה אחרת, אבל הייתה רחוקה ממני. כן. באיזשהו שלב אחרי תחנת גאה, כן. אני מרגישה שמישהו נוגע בי, בירך. כן. אחר כך אני מסתכלת עליו והוא... אנחנו לא נפרט את כל אבל את אומרת, הותקפת כן. מינית על האוטובוס. כן, כן, ממש ככה. טוב, זה עניין שלא מרבים לדבר עליו, כי זה גם לא פוליטיקלי קורקט, כי מדובר בערבים, ועל ערבים אנחנו לא מדברים, גם אסור להגיד את המילה ערבים. חרדים מותר להגיד. חרדים, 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 החרדי חשוד, החרדית, ערבים לא אומרים, אבל מה לעשות? יש אוטובוסים, פועלים ערבים שחוזרים לכיוון אריאל בשומרון, ואם אישה עולה על האוטובוס הזה, אז מדברים כבר על תופעה שמטרידים אותן מינית. אנחנו רב תרבותיים, ואנחנו מתחשבים בתרבות שלהם, שכוללת גם פגיעה בנשים, זה בסדר. זה מה הקשר? סליחה, את מוכנה להגיד שצריך לטפל בערבים האלה ביד קשה? ברור שאני מוכנה להגיד דבר כזה. מה הקשר להגיד דבר כזה? זה יותר גרוע ממה שאת מוכנה להגיד שיש תופעה של הטרדות מיניות יהודיות על ידי ערבים כחלק ממאבק. אינתיפאדת ההטרדות, אינתיפאדת ההטרדות. מה הקשר? ברור שאני מוכנה להגיד. אני עוצמת עיניים. דרך אגב, אצלנו בבאר שבע
ההטרדות האלה הם קו ישיר של הראש והחוזקה והעוצמה שיש לרב והמשותפת. אני מצטערת להגיד לך שלא, בגלל שזה דבר ידוע. תדברי עם תושבי באר שבע. קשר ישיר בין ההטרדות לאורך שנים בקניונים ובמקומות אחרים חובים את התופעה הזאת, אבל עכשיו שאף אחד לא מדבר עליה. אז עכשיו את רואה את זה, אני חותמת לך שזו לא תופעה חדשה. דינה, אני חושב שהיא באמת הרבה נקודות כל היום. מה השם? אחד אחד, אחד אחד. אם את חושבת שיש תופעה של נניח בני גרעינים תורניים שמטרידים נשים ערביות בערים מעורבות, תופעה כזאת קיימת? על רקע לאומי. ראית פעם? אולי של שבאבניקים, בוא. נו, ברצינות. טוב, אז כולנו רואים את הנושא בחומרה? כן, מה יש לעשות? בוא, אוספים נשקים לא, לא, עכשיו זה גם עולה בטיקטוק, יש גם סרטונים בטיקטוק. אגב, אני מזכיר, טרור הטיקטוק, הגל הקודם התחיל סתירה ברכבת. נכון. תזכרו. אגב, איפה שרת התחבורה בעניין? היא עכשיו ב... מזגנים, מטפלת במזגנים. היא בביקור פרטי בארצות הברית, בניגוד להנחיות. ובוא נדבר על זה. אני לא... בוא נדבר על הסיפור הזה של פונדקאות. כן. ופונדקאות בתשלום. בוא נדבר על זה. הנה, את לא תיכנסי לרחם של אישה. זה לא... זה אסור. אסור לדבר על זה. זה נורא ביום. אני אגיד... אנחנו לא צריכים לדבר על זה. מרב מיכאלי דיברה על זה. תן לי רגע. מצטטים את זה. זה נושא מאוד מאוד חשוב. באמת, לא מזלזלת ואסור לזלזל בו. הסיפור של פונדקאות שהיא לא פונדקאות אלטרואיסטית, אלא פונדקאות בתשלום, זה סיפור של ניצול של נשים חלשות. כלכלית, ואם ייבאו את זה לישראל, אוי ואבוי לנו. כי זה פשוט סחר בנשים הכי מוחלשות בישראל. מזעזע אותי שעשתה את זה. מזעזע אותי שהיא עשתה את זה בתשלום, בכסף. שהיא נתנה כסף, היא גם הודתה, שזה לא אלטרואיסטי. אנשים שלא יכולים להיכנס להיריון. אני מתנגדת לזה שמישהו קונה רחם של אישה בכסף. כי כל אנשים שימכרו את הרחם שלהם בכסף, זה נשים מוחלשות. וזה פשוט לנצל נשים, בדיוק כמו שמנצלים נשים לזנות, אין שום הבדל בעיניי. בין זה לזה, וכשהיא משתפת עם זה פעולה, ודרך אגב, היא התבטאה בעבר נגד פונדקאות בתשלום, וכאן במקרה הפרטי שלה פתאום זה בסדר. אני מתנגדת לזה, זו ראש המפלגה שלי, ואני מתביישת שהיא עשתה את זה. היא הייתה, אם היא מוצאת מישהי אלטרואיסטית שמוכנה לעזור לה, זה משהו אחר, בסדר גמור. גם הומואים ולסביות, אין שום בעיה עם הסיפור הזה כשזה אלטרואיסטי. ברגע שנכנס תשלום, זה כבר סיפור. טוב, את תהיה מוכנה רגע למצייץ הבא בבקשה, בסדר? בואי נראה. מצייץ. טוב, אופרה לקס, הדמוניזציה על הגרעין בלוד לא תעבוד. כמשפחה הגענו לפני 18 שנה לעיר בקריסה, עם הגירה שלילית, בלי מתנסים, בלי גני שעשועים. הגענו לבירת הסמים כדי לגור עם עם ישראל. עם כל אלה לא הפחידו אותנו, גם הפרעות לא יעשו את זה, ובטח לא שקרים ודיבה. תנבחו, השיירה תמשיך לגדול ולעשות טוב. היא אומרת את זה על רקע הרבה התקפות על הגרעינים התורניים, גם משמאל ובעיקר משמאל. הם מימין, לא? בעיקר מפה. תכף נדבר. גם תכף נדבר. שנייה, ואני אומר את דעתי שמדובר באנשים אולי מהכי ציוניים שיש לנו, שמגיעים למקומות קשים, שלא מקבלים בשביל זה כסף, ואני... לא, לא מקבלים, תכף תגידי מה שאת רוצה. לא מקבלים בשביל זה כסף, ואני מכבד אותם, ומעריץ אותם, ואומר להם שפו על הדבר הזה, כי כל השאר, כי כל מי שיכול, בורח מהערים האלה. כל מי שיכול. בבקשה. קודם כל, אף אחד לא בורח מהערים האלה, ואם תיתנו לי דקה להגיד, אז בבקשה, גרינצייג, בלי לצעוק עליי. אז הנתונים לא מראים, לא מראים את מה שמציגה הגברת הזאת מהגרעין, הם הפוכים לגמרי. לא נכון. בואו אני אסביר לכם משהו. תיתנו בבקשה שנה אחת, השנה יצאו כבר התבחינים. הולכים לחלק משהו כמו 80 ומשהו מיליון שקלים לגרעינים ברחבי הארץ. תנו את הכסף הזה במקום לגרעינים למתנסים. אוקיי, למתנסים, לא למשהו אחר. למה המתנסים לא מקבלים כסף? לא באופן הזה, בטח לא בתקצובים האלה. מקבלים הרבה יותר כסף. השוואה. אתה יודע, יש גרעין בחיפה שיש בו 10 אנשים ומקבל משהו כמו 2 מיליון שקלים. על מה? עבור מה? עבור הפעילות שלו. כמה מקבל פר נפש? רגע, שנייה, תן לי לסיים. תיאטרון הבימה הוא מוסד, זה לא עמותה. אם אני אפתח מחר בבוקר עמותה ואני אבקש כסף שיתנו לי לעמותה שאני פותחת, יופי, איזה מדהים זה. קחו את הכסף הזה ותכניסו אותו, משפט אחרון. איזה כסף? עבור מה הם מקבלים את הכסף? אתה יודע, הם מקבלים את זה עבור משכורות שלהם. חברים, שנייה, תנו לי להגיד את זה כי זה לא הוגן. זה לא הוגן. איזה משכורות? התבחינים האלה היו במשרד השיכון, עברו למשרד החקלאות, והשנה מפרסמים אותה במשרד להתיישבות.
להתיישבות. הגרעינים, ותבדוק אותי, אתה עיתונאי, ינון, אז תעשה בדיקה על מה שאני אומרת. אל תפגעי. אני מבקשת, אני לא פוגעת. אבל אפילו גם... רגע, דבר אחרון. מה כואב לך? דבר אחרון. מה כואב לך? את מדברת עכשיו על כסף. אני... את ברדיו דיברת על ייעוד, אוקיי? שלושה... מה כואב לך שמגיעים חלוצים? לא, אני לא יכול עם זה, כי את מפיצה רעל. לא, זה לא נכון, אני לא מפיצה רעל. על האנשים הכי טובים. לא מפיצה רעל. אנשים שלא באו להילחם באף אחד. אנשים שגוזלים את הדיור הציבורי. שאף אחד לא זרק, אוקיי? כשאיציק שמולי עבר על לילות, ליקקתם לו את התחת, אוקיי? כי וואלה, איזה יופי הוא חברתי. אני בטח לא עשיתי את זה. שמחה רוטמן עובר לילות, את פותחת עליו ג'ורה בטוויטר? בטח פותחת עליו. למה, מה קרה? מה כואב לה? בגלל שתיקח בבקשה האמירה הזאת שלה, הצלנו את לוד. תיקח את השכונה שהיא גרה. הצלנו את לוד, כן. שקט רגע. כן, זה נכון. הצלנו את לוד. תיקח את השכונה הזאת, יש מדד שנקרא שטראוס, תבדוק את מה שאני אומרת. אז אני אספר לך, רגע, אני אספר לך, במדד שלך. דינה, דינה, דינה. אז מה אם אין שום שינוי? לא, אבל תהיו קצת בפחות פוזיציה. באו אנשים לגור בלודד, מטנפת עליהם רק בגלל טיפה. אני אומרת לך, לא, לא, זה ממש כואב לי. הם מזכירים לך את המתנחלים הנוראים, שאת אומרת שנים שהם גולבים לשכונות. נכון, אותו סיפור. כי זה אותו סיפור. דינה, אני מציע לך סיפור. את שונאת כמו כל השמאל אנשים ששונאים ממך. זה לא נכון, זה אותו גזל, ותדע שבאותה רמה אני תוקפת את דרור ישראל, ואת השומר הצעיר, ואת מחנות העולים. השומר הצעיר נמצאים על האדמות הכי יקרות בארץ, בקיבוצים הכי יקרים בארץ. האנשים האלה הגיעו ללוד. שנייה, דינה. ללוד, דינה. שנייה, דינה. הייתה איזה תנועת מגירה. שנייה, שנייה. דינה, שנייה. תגידי, הם העיפו מישהו? הם תפסו מקום של אנשים אחרים? מה? של מי? כן, הם לוקחים... למי? דינה, אני אספר לך מה... שנייה, בבקשה. גריצה, לא, לא, שנייה. יש לי חברים בלוד הרבה מאוד שנים שנולדו וגדלו בעיר הזאת. הם אומרים לי דבר אחד. לוד הייתה עיר של פשע, של סמים, של פחד לא תיטף מהחלון בבית עד לפני 15 שנה. למה את מזלזלת בזה? מה שינת העיר? את יודעת מי שינת העיר? שני קהלים, ואת מוזמנת לבדוק. אני מוכן ללכת איתך ללוד עכשיו לסיבוב ולשאול אנשים. מה שינה שני קהלים? הדתי-לאומי, כולל הגרעינים תורניים, והחרדי שהגיע להכי שמח ולחב"ד שהתרחבו בעיר, זה שינה את האופי של העיר. היא עדיין לא הכי בטוחה, אבל השינוי בפשע, בהתנהלות, בביטחון ברחוב. תודה, אפרת, אפרת. אני אנסה לענות לך בצורה קצת פחות אמוציונלית, קצת לדבר אל השכל. לא מצליחה להבין את ההשוואה שלך בין עיירות הפיתוח לבין הגרעינים הציבוריים. איזה הגרעינים התורניים, איזה השוואה הזויה. בואי תשווי את התקציבים שקיבל מנסור עבאס לגרעינים התורניים. מה, לא, אותו דבר, אותה מופרכות בהשוואה שלך. לא, זה לא אותו דבר, כי מנסור עבאס לא מכניס את זה לגישות. את דמגוגית כשאת אומרת את זה, אפרה. אני רוצה עכשיו, רגע, לשתתף, קיבלו כסף, את יודעת מה? קיבלו כסף בתוך שכה. חצי מיליארד הוא קיבל לכסף כיס. חצי מיליארד. חצי מיליארד. את חושבת שהם עוברים לשם בגלל כסף? אני באמת שואל אותך, את מכירה? תגידי, נפגשתי עם האנשים האלה? את יודעת מה, הלוואי שהם נותנים לי כסף. בטח. וואו, זה פשוט לא נתפס. אני רוצה לתת לכם נתון אחד. אוקיי, במצפה רמון יש רחוב שלם שנקרא מעלה דקלים. ברחוב הזה יש 250 דירות של הדיור הציבורי. כל הרחוב הזה שייך לגרעין התורני. מצוין. יש שם 250 דירות. תן לי לסיים. כשאתה בא בתור איש, שהוא איש רגיל של מצפה, שבא לבקש דיור ציבורי מעמידר, אומרים לך שאין דירות. יש בעיה של דירות במצפה? אני מוכנה, ברור, אני מוכנה, בזה הרגע, להגיד שהם הכי מדהימים שיפנו את ה-250 דירות האלה. את לוקחת כעס שלך, את לוקחת כעס שלך על מקרה ספציפי במקרה רמון, ומלבישה את זה על לוד? לא, את יודעת מה קורה בלוד? עיר שלמה, עיר שלמה וכמובן ישראל. אתה יודע מה קורה בלוד? כן, אני יודע יותר מזה. יש ארגון שנקרא אמת ליעקב שדואג ועוסק בבטיחות של ילדים חרדים ובסיוע ועזרה לילדים ואימהות חרדיות. הוא עתר היום לבג"ץ ומעמיד את הבג"ץ בפני סוג של מבחן. בואו נראה את מבחן היושר של שופטי בג"ץ על הסיפור הזה שנקרא קיצוץ במעונות. האם הם למשל ייקחו את התקדים של, שבשרו בעצמם לבטל קצבאות לילדי מחבלים ויחליטו שילדי אברכים לא גרועים יותר מילדי מחבלים, או שהפעם בג"ץ ימצא איזשהו דרך להכשיר את הקיצוץ המתעלל והזוי הזה?
ראש הממשלה, רגע לפני שהמרת לארצות הברית, אמרת שאתה שמח שאתה משאיר פה ניצנים של תקווה בהתייצבות הקורונה. אז זהו שלא. אני רוצה להזכיר לך מסע אחר שערכת לא מזמן, מסע פרנסה קראת לזה. פגשת שם את מני, בעל המסעדה מנתניה, פגשת שם את לאה, מדריכת הטיולים מגבעתיים. מה קורה איתם עכשיו? האם הם רק היו ניצבים בקמפיין הבחירות שלך? האם הם היו רק איזושהי תפאורה מתחלפת במסע שלך? האם משהו שם בכלל היה אמיתי? אני קוראת לך עכשיו כמה שיותר מהר לגבש חבילת סיוע לאנשים האלה, ויפה שעה אחת קודם. חוק ההסדרים החדש נותן סעיף אחד לגבי נשים והגדלת גיל הפרישה שלהן בעוד כמה שנים. במסגרת החוק הזה נשים שעובדות עבודת כפיים יאלצו להמשיך לעבוד. החוק הזה לא יכול לעבור כמו שהוא אמור לחזור לכנסת. אני מאוד מקווה שהממשלה לא תעביר את התקציב עם החוק הזה, כי זה באמת אחת הבשורות הקשות לנשים שעובדות בניקיון, עבודת כפיים, קופאיות וכו'. מעל 2,000 איש הגיעו לבית החולים סורוקה כדי לקרוא סליחות לכבוד החייל בראל חדרי השמואלי. ואתם אמרתם סליחה, אני רוצה להגיד לכם תודה על זה ששוב הוכחתם שהחברה הישראלית היא הרבה יותר טובה ממה שנהוג לטנף עליה. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה ליותם זמרי, לפרט שמילדי סיימר, רבי גרינצייג ודינה דיין. תודה לכם, תודה. אנחנו בעזרת השם יהיה פה גם אחר בשעה 9 בערב, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, שיהיה לכם המשך ערב טוב, כיפי, נעים. מקווים שלא צעקנו לכם יותר מדי באוזן, כן, אם כן, אז סליחה, סליחה, עתוקי, ביי, שלום.